שלום לכל הלמדנים והלמדניות, מחזיקים מעמד. אני מודה ש10 מפגשים זה עניין אינטנסיבי, אבל גם כיף, וחוץ מזה אנחנו עומדים לסיים, כן? זה השיעור, יש לנו היום ומחר. מחר אנחנו נסיים, כמו שכתבתי, לסיים בשבח, נתבונן במזמורים האחרונים של ספר תהילים, כלומר, בעיקר תשומת הלב יוקדש מחר למזמור קמ"ה, תהילה לדוד. זה יהיה עיקר העניין שלנו. מי שרוצה להתכונן, או לחשוב, או לקרוא, אני יכול לצרף לינק. תכף, יש לי פה לינק כזה. לצרף לינק, אחר כך אני אשלח לכם לינק לזה מאמר שישנו ברשת, שיכול לתת התחלה של עיון בתהילים קמ"ה, לקראת המפגש מחר. היום אנחנו עוסקים בתהילים פ"ה, 85. יצא נחמד, כי אתמול קראנו את פ"ד, היום אנחנו בפ"ה, אני מוצא את עצמי עוסק הרבה במזמורי בני קורח. מסתבר שבני קורח, יש לנו איזה חיבור מעניין עם החבורה הזאת. מזמור מיוחד, ממש מיוחד, פ"ה, והוא מזמור שעוסק בפיוס, בשיקום ופיוס. צריך לומר שאם המזמור הקודם שאנחנו פגשנו, מזמור פ"ד, עסק בעולם הפנימי של המתפלל וברגשות של המתפלל, ואנחנו אתמול חקרנו היטב והעמק את הרגשות של המתפלל במזמור פי ד', וגם פגשנו את זה במזמורי קורח אחרים. הרי שמזמור פי ה' עוסק באופן מאוד מעמיק ברגשות של אלוהים, ובמצב הרוח הפנימי של אלוהים, כפי שהוא נתפס בעיני המתפלל. זה ממש, המזמור הזה הוא ריכוז שאני לא מכיר עוד כמוהו, של תיאורי מצב רוח אלוהי. יומרה אומר, או תומרה אומרת, או יומרו האומרים, מה זה הדבר הזה מצב רוח אלוהי? מתי לאלוהים יש רגש? אין דבר כזה, לאלוהים אין רגש. ויש אומר מאוד מפורסם, שאמר את זה לפני כמעט 1,000 שנה, ועבד מאוד קשה כדי לומר את זה, ושמו רבי משה בן מימון, שכתב ספר שלם, מורה הנבוכים, כדי להראות שלאלוהים אין רגש, ושכל מקום שבו כתוב שלאלוהים יש רגש, בעצם יש לפרש אותו בצורה אחרת, רציונלית יותר, כמין דימוי. אבל האמת היא, שכשקוראים את התנ"ך, ואת זאת פשוט אי אפשר להכחיש, כשקוראים את התנ"ך, האלוהים מתואר בתנ"ך שוב ושוב, בצורה מאוד ברורה, כבעל רגש עמוק, לא סתם רגש, פאתוס עמוק שמשתנה והופך לכל מיני כיוונים. ובזה הבחין בצורה מאוד ברורה ההוגה והחוקר אברהם יהושע השל, שהיה פעיל באמריקה באמצע המאה ה-20, וגם תלמידיו המשיכו לפתח את הרעיון הזה, ואנחנו נטעם טעימה במזמור המיוחד שלנו. דווקא השל וגם תלמידיו לא הרבו לכתוב על מזמורי התהילים, אף על פי שמזמורי התהילים הם באמת קר פורה מאוד לסוג כזה של עיון באישיותו של האלוהים. ובכן, תהילים פ"ה, אני קורא, בזמן שאני קורא, אתם תחשבו על המילים החוזרות, זאת אומרת, המילים המנחות במזמור הזה, וגם אני רוצה לחשוב, שאתם תחשבו, מה זמן ההווה? כלומר, מתואר פה במזמור כל מיני היפוכים במצב הרוח. אז אני רוצה שאתם תחשבו מה מצב הרוח בהווה, מה מצב העניינים עכשיו, ומה היה בעבר, ומה המתפלל מבקש שיהיה בעתיד. אני מתחיל. רצית אדוני ארצך, שבת שבות יעקב, נשאת אבון עמך, כיסית כל חטאתם סלע. אספת כל עברתך, השיבות מחרון אפיך. שובנו אלוהי ישנו,
והפר כעסך עמנו. הלעולם תענף בנו, תמשוך אפך לדור ודור. הלא אתה תשוב, תחיינו, ועמך ישמחו בך. הראינו אדוני חסדך, וישעך תיתן לנו. אשמעה מה ידבר האל אדוני, כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לחסלה. אך קרוב ליראיו ישעו, לשכון כבוד בארצנו. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. צדק לפניו יהלך, וישם לדרך בעמה. באמת יפה. ממש, אני חושב, הישג פואטי מאוד יפה במזמור, כפי שתכף אנחנו נסביר. אם כן, כפי שאתם מבינים, המזמור מדבר על ריחוק ועל פיוס, שיקום. יש פה איזה בלבול של זמנים. תסתכלו בפסוקים הראשונים, פסוקים ב', ג', ד'. פסוקים ב', ג', ד' מתארים כיצד האלוהים השיב את כעסו, כיצד האלוהים הפר את כעסו והתפייס עם עמו. רצית אדוני ארצך, שבת שבות יעקב, נשאת עוון עמך, אספת. לעומת זאת, מיד אחר כך, בפסוק ה', פונה המשורר לאלוהים, הוא מבקש בדיוק את אותו דבר. הוא מבקש, שובנו אל אישנו, הפר כעסך עמנו, הלעולם תענף בנו. זה באמת סדר זמנים מבלבל, וזה הביך את כל מפרשי המזמור מימי קדם ועד ימינו. ואני חושב, כפי שכבר הציעו לפניי, שיש פה בעצם שרשרת ארוכה של היפוך יחסו של האלוהים שוב ושוב. כי אם תסתכלו על זמן הפועל בפסוק ב', פסוקים ב', ג', ד', רצית. זמן הפועל הזה, רצית, כן, קטל, רצה, שב, נסעת, אספת. זמן הזה בלשון המקרא מתאר את העבר הרחוק, מה שבאנגלית היינו אומרים you had done. זאת אומרת, אומר המשורר ככה, פעם בעבר כבר התפייסת עם עמך, וכבר הגעת למצב של שלמות עם עמך. והנה, אנחנו שוב מוצאים את עצמנו במצב של כעס, ולכן המשורר מתפלל ואומר, אנא, הפר את כעסך ותחזור אל המצב שהיה בעבר. לא רואים את הטקסט, משום שהסיכום פה הוא שאתם מחזיקים ספר תנך. תהילים פ"ה. ובכן, אז זאת אומרת, המזמור הזה, טוב, אני צריך להפסיק להסתכל על הצ'אט תוך כדי השיעור. המזמור הזה מתאר בעצם היפוך חוזר ונשנה, במצב, ביחסו של האלוהים לעמו. האלוהים לפעמים הוא כועס על עמו, ולפעמים הוא מפויס, פעם הוא כבר התפייס, וכעת המשורר מבקש שיחזור, כן, הוא התפייס, ועכשיו כעס שוב, הוא מבקש שיחזור. וכל המזמור כולו עסוק בתיאור של מצבי הרוח האלה. מהם המילים החוזרות? מהם המילים המשמעותיות? קודם כל, המילה אחת שחוזרת היא המילה אף. אף. תסתכלו בפסוק 4, השיבות המחרון אפיך, וגם בפסוק ו, אבל לעולם תענף בנו, תמשוך אפך לדור ודור. האף, בלשון המקרא, ומחברים אליה גם את הארמית הקרובה אליה, האף בעצם זה הפנים. בארמית אנף, אף, כן, האף, האף זה פנים. אבל כאשר האף משמש פה במזמור, האף מתאר את הכעס. כשאומרים, חרון אפיך, זאת אומרת, האלוהים מפנה אל האדם שהוא כועס עליו, מפנה אליו את פניו, אבל הוא מפנה אליו את פניו לרעה. כמו שבמקום אחרים, ביקרא למשל, פריקף, ושמתי אני את פניי באיש ההוא ומשפחתו. כאשר האלוהים נותן את פניו במישהו, כן, זה נתפס כדבר שעשוי לרעה. ואנחנו מבקשים, כן, שובנו אלוהישנו, הלעולם תענף בנו, תמשוך אפך.
תמשוך אפך, האלוהים מושך את אפו, כלומר שהוא ממשיך להפנות את פניו כלפי האדם, ובזה הוא רודף אותו. וכשאומרים השיבות מחרון אפך, אז האלוהים מפנה את פניו בחרון כלפי האדם. חרון אפך זה תמיד ביטוי היררכי, תמיד הצד העליון במערכת היחסים מפנה את פניו בחרון כלפי הצד הכפוף לו, והוא מאיים עליו. ומכאן אנחנו פונים אל המילה המשמעותית השנייה במזמור, שוב. יש לנו פה השיבות מחרון אפך, שובנו אלוהי ישענו, הלא אתה תשוב תחיינו. השיבה מסמלת פה את הפיוס. אז השיבה, חלק מן השורש הזו לשוב, פירושו בלשון המקרא, באמת לחזור או לסובב את הפנים. אבל יש בלשון הזאת שוב, שחוזרת במזמור שלנו כמה וכמה פעמים, שוב ושוב, יש בלשון הזאת גם מה שהמפרשים המסורתיים מצטטים פסוק מישעיהו, שפרק למד, שאומר, בשובה ונחת תיוושעון, בהשקט ובבטחה תהיה גבורתכם. בשובה ונחת, כמו משובב נתיבות, משהו בלשון הזאת שוב פירושו נחת. רגיעה, שקט. אז כשאנחנו אומרים שובנו אלוהי ישענו, שובנו, כלומר, השב אותנו למנוחה. תן לנו להיות בשקט, תן לנו להיות בנחת. זאת אומרת, האלוהים, כל המזמור הזה רצוף במטאפורות שמתארות את כעסו של האלוהים מצד אחד, ואת הרצון להשיב אותו אל המנוחה. תסתכלו בפסוק ב', רצית אדוני ארצך, שבת שבות יעקב. רצית, שוב פעם, מילה מאוד מאוד טעונה בלשון המקרא, המילה רצון. עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי. מה זה רצון? רצון בלשון המקרא, פירושו סימפתיה. פירושו קבלה בלב שלם. עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי, פירושו אני אקבל את הקורבנות שהם יביאו לי מתוך אהבה, מתוך קבלה שלמה, בלי שום הסתייגות. זה פירושו של רצון בלשון המקרא. המזמור הזה, כמו שאמרתי לכם, באמת מזמן לנו הזדמנות יוצאת דופן לעמוד על מטאפורות מאוד משמעותיות בהבנה של האישיות האלוהית. דיברנו על האף, דיברנו על הרצון, דיברנו על השוב, שבת שבות יעקב. אנחנו רגילים לומר שלשוב שבות זה מדבר על שיבת ציון, אבל זה פשוט לא נכון. לשוב שבות זה ביטוי טכני רגיל במקרא בהרבה הקשרים, שמתאר פיוס או מתאר שיקום. מה שהיה פעם פגום, כעת משיבים אותו, או מביאים אותו חזרה למנוחה. זה פירושו לשוב שבות. ולכן שבת שבות יעקב, אין פה בהכרח הכוונה, התיאור של מה שאנחנו קוראים היום שיבת ציון, אלא איזשהו מצב משברי שהיה פעם, והאלוהים שיקם אותו. אם כן, היה פעם מצב משברי, האלוהים שיקם אותו, וכעת הוא שוב בכעס. תראו את שוב פעם את תיאור הכעס. נשאת אבון עמך, כיסית כל חטאתם. עוד היבט מאוד משמעותי בתיאור האופן שבו האלוהים, היחס של האלוהים עם עמו. כאשר האלוהים התפייס עם עמו בפעם הקודמת, אז הוא נשא את האבון של עמו, וגם כיסה כל חטאתם. יש פה תקבולת. התקבולת בשירה המקראית היא תמיד בהתעצמות. תמיד החלק השני של התקבולת הוא קצת יותר מרחיק לכת מאשר החלק הראשון. לא זו בלבד שעשית ככה, גם עשית את החלק השני. זאת אומרת, לא זו בלבד שנשאת אבון עמך, אלא גם כיסית כל חטאתם. וזה פותח לנו פתח לחשוב מה פירוש המילים האלה, נשאת אבון, ומה פירוש כיסה חטאה. אני מבין שנשא אבון, זה מין מטאפורה כזאת שאומרת, האבון הוא כמו מסע כבד על הכתפיים. יש פה משהו מוחשי. מי שמסתובב ויש לו אבונות, האבונות האלה הם מסע כבד על הכתפיים שלו, ומה עושה האלוהים כשהוא נושא אבון? הוא מטה את שכמו לסבול, כן?
הוא לוקח חלק, הוא מוכן לקחת חלק מן המסע, כדי לשחרר את החוטא מן המסע הכבד שנמצא על כתפיו. ומה זה כיסה חטאה? פשוטו כמשמעו. החטא הוא מין מטען, הוא מין לכלוך. החטא הוא לכלוך שמצטבר על החוטא. ומה עושה האלוהים כשהוא סולח, כן? כשהוא עוזר עם החטאה הזאת? האלוהים מכסה. בלשון אחרת, בלשון המקרא, אפשר לומר שהוא מחפר, כן? לקחת כמו כופר, כן? מין זפת כזאת, שהוא מכסה את החטאה. כל הביטויים האלה הם ביטויים מטאפוריים. כאשר אנחנו מתארים את מעשיו של האלוהים, אין לה בשפה ברירה אלא להשתמש במטאפורות. אבל אלה מטאפורות מאוד משמעותיות, ואני כאן יכול רק להצביע עליהם ממש בקיצור, ואת כל הדברים האלה מצריכים עיון הרבה יותר עמוק בתיאור מעשיו של האלוהים ויחסו עם עמו. מה זה הכעס, מה זה הפיוס, מה זה החטא, מה זה הכפרה. אנחנו נמשיך אל בקשה, אל הבקשה בפסוק ו. הלעולם תענף, תענף בנו, תמשוך אפך לדור ודור. הלא אתה תשוב, תחיינו, ועמך ישמחו בך. הראינו אדוני חסדך, וישעך תיתן לנו. חסד, בלשון המקרא, גם היא מילה שחוזרת במזמור הזה, לפחות עוד פעם אחת. חסד בלשון המקרא היא בדיוק הפוך, אני יודע, לא בדיוק הפוך, אבל שונה ממה שאנחנו מייחסים לו בעברית המודרנית שלנו. בעברית המודרנית שלנו חסד פירושו לעשות טובה, לפנים משורת הדין, תעשה חסד. אתה לא באמת חייב, אתה רק עושה חסד. בלשון המקרא חסד פירושו למלא התחייבות. לעמוד בצורה יציבה במערכת היחסים. וכמו שכתוב בישעיהו, ואתנה לכם ברית עולם חסדי דוד הנאמנים. או את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. כן? האלוהים מקיים את הברית ואת החסד. חסד הוא הברית. כשהוא עושה חסד, הוא לא עושה טובה, אלא הוא פשוט מקיים את ההתחייבות שהוא נתן לאבות. ולבני ברזילי הגלעדי תעשה חסד, והיו באוכלי שולחניך, כי כן נשבעתי לו כאשר ברחתי מאבשלום, כן? זאת אומרת, חסד פירושו מילוי של קיום של מערכת היחסים, מילוי ההתחייבות, המשך יציב של מערכת היחסים התקינה. כלומר, הראינו אדוני חסדך, תראה לנו שהיחס שלך אלינו הוא יחס יציב, אמין, איתן. אל תכעס עלינו, תפנה אלינו את פניך הכועסות ותנתק את היחסים עמנו, אלא תראה לנו שאפשר לקיים איתך מערכת יחסים יציבה. זה פירוש הבקשה, הראינו אדוני חסדך, וישעך תיתן לנו. עכשיו, באמצע המזמור, בפסוק ט', פתאום שינוי בטון המדבר. אשמעה מה ידבר? פתאום המשורר אומר לנו, אני יושב ומקשיב לשמוע מה ישיב לי האלוהים. אם אנחנו ברוח אחד השיעורים שעברו, המזמורים יכולים לתאר גם איזושהי דרמה או איזושהי מחזה, כאן יושב המתפלל ומצפה שהאלוהים ייתן לו איזה דבר אלוהים, איזה אורקל כזה. איך ייתן לו? אולי ייתן לו את זה מפי נביא, אולי מפי הכהן, אולי מפי האורים והתומים או האפוד או מי יודע מה, אבל הוא מצפה שאלוהים ישיב לו איכשהו, ייתן לו תשובה לבקשתו. ומה התשובה שהוא מצפה ממנה? מצפה לה, הוא מצפה שאלוהים ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו. ידבר שלום, אני מזכיר לכם את המילה שלום, פגשנו אותה בתהילים עין ב', שלום פירושו מין טובה הוליסטית כזאת. הכל יהיה שלם. הכל יהיה לטובה, הכלכלה, הבריאות, היחסים המדיניים. האלוהים, הוא מצפה, כן, האדם מבקש, שהאלוהים ידבר שלום. כלומר, ישיב על כנו את הפיוס, את השיקום, את היחסים. מה שהיה פגום, האלוהים ישלים אותו בחזרה. ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו. מי הם חסידיו? חסיד זה תורת סביל של הפועל חסד, זה מין בינוני סביל כזה, כן? חסיד הוא מי שנהנה מן החסד,
מי שנהנה ממערכת היחסים היציבה הזאת. זאת אומרת, הוא מצפה, המשורר מצפה פה, שהאלוהים ישקם את מערכת היחסים, ויביא שוב שלום, יביע שלום אל הארץ. ומכאן ואילך, ויש לי 9 דקות לדבר, מכאן ואילך יש סצנה פואטית יפיפייה, שמתארת את השיקום, כיצד מתבצע השיקום, באיזו זירה בכלל יהיה השיקום. תראו איך זה מתואר. אך קרוב ליראיו ישעו, לשכון כבוד בארצנו. כלומר, המשורר מצפה שכבודו של האלוהים ישכון חזרה בארץ. בימים של הכעס, שהיו זה עתה, או בימי הכעס המתרחש כעת, בימי הכעס, כבודו של האלוהים לא שכן בארצנו. או הישעו של האלוהים היה רחוק. והוא מצפה שעם השיקום, הכבוד ישוב לשכון. כבוד האלוהים הוא המונח הסטנדרטי המתאר בחלקים שונים של התורה, למשל בספר ויקרא, בכל ספרות הכהנים, השכינה האלוהית נקראת כבוד אדוני. אז לשכון כבוד בארצנו, זאת הכוונה שהכבוד ישוב לשכון, הוא נטש אותנו. אבל אנחנו מצפים שהכבוד ישוב. מי שרוצה לראות את התיאור של הכבוד שנטש את עמו, יקרא בספר יחזקאל, פרק א', פרק י' וי' א', ויראה כיצד הכבוד האלוהים נוטש את עמו. אבל כעת הוא מצפה שהכבוד ישוב לשכון בארצנו. עכשיו תראו את התיאור בפסוק י' א' ואילך. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. יש פה המון מידות אלוהיות. אנחנו פגשנו בתהילים כמה פעמים שהם, כשמתארים את האלוהים, מתארים אותו באמצעות מידותיו. חסד, אמת, צדק, שלום, טובה, נועם. אבל המידות הללו הן באות הרבה פעמים בצמדים. חסד ואמת, זה צמד מילים מוכר, אנחנו מכירים את זה המון. ערך אפיים ורב חסד ואמת. אותו דבר, צדק ושלום, אמת וצדק. אבל מה מתואר פה בפסוקים י' א' וי' ב'? התיאור הוא שהצמדים הללו שתמיד הולכים ביחד, הם נפרדו. בזמן הכעס האלוהי, החסד ואמת היו פרודים זה מזה. והסצנה של השיקום מתארת איזה מין, לא יודע איך לתאר, מין מחול כזה, שבו הצמדים הללו שהיו פרודים, חוזרים ומתקרבים זה לקראת זה ומתאחדים. חסד ואמת נפגשו. צדק ושלום נשקו. נשקו זה ממש לשון של אהבה, כן? זה לשון אירוטית כזאת, של נשיקה. זאת אומרת, משהו במידות האלוהיות היה פגום. וכעת אנחנו מצפים שהפגימה הזאת במידות האלוהיות תשתקם, והצמדים ייפגשו בחזרה. הרי חסד ואמת זה צמד מילים. הם תמיד הולכים ביחד, ובכל זאת, אף על פי שהם תמיד הולכים ביחד, יש ביניהם איזו דינמיקה. הם לא אומרים בדיוק אותו דבר, אלא יש פה איזשהו גיוון. ואפשר לומר שהמשורר פה מתאר את הדינמיקה שבתוך צמד המילים, ואת התנועה העדינה הזאת של ה... הם לא בדיוק ניגודים, אבל שהזוגות הללו יזוגגו בחזרה. תראו בפסוק י' ב', אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. אמת וצדק הרבה פעמים מזווגים, אבל במצב העניינים הנוכחי הם היו רחוקים זה מזה. והמשורר מצפה שהם ינו, יש פה ממש תנועה זה לקראת זה. למה דווקא זה צומח מן האמת צומחת מן הארץ, והצדק נשקף מן השמיים? המון המון מדרשים נאמרו בזה, ואלף ואחת הסברים, ומדרשי חזל, ומפרשים מסורתיים, ומפרשים... ואני, למען האמת, עד עכשיו לא באמת השתכנעתי מאף אחד מהם. אבל אני באמת חושב שמה שיש כאן הוא המשך התיאור של פסוק י' א'. מדובר בצמד של מידות אלוהיות שהיו נפרדות, וכעת הן נעות זו לקראת זו כמין מחול כזה.
אבל זה נורא מעניין, כן? אם האמת צומחת מן הארץ, והצדק נשקף מן השמיים, אז יש מין נקודה כזאת שהם נפגשים. הנקודה שהם נפגשים היא הנקודה של האיחוד, של הצמדים הללו שהיו פרודים וכעת הם נפגשים, וזו, כן, זאת הנקודה המשמעותית ביותר, כי זאת הנקודה של הפיוס. זה תיאור מאוד רגיש, תיאור מאוד רגשני, הייתי אומר. אבל בעצם הדרמה הזאת מתרחשת כולה בעולם האלוהות. על מנת שהטוב ישוב אל הארץ, יש קודם כל לבצע איזשהו פיוס בעולם האלוהות. לאחר שמתבצע פיוס בעולם האלוהות, אז יכול לקרוא פסוק 13, גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. כלומר, כאשר הכל מסתדר, אז ארצנו תיתן יבולה. כלומר, מפה אנחנו מבינים שאולי מצב המצוקה שתואר לפני כן, היה מצב של בצורת. יכול להיות. אבל כדרכם של המזמורים, אף פעם לא מתואר, לא מתוארת מצוקה קונקרטית אחת, והמזמורים יכולים להשתמש, באמת להיות פעילים, בסוגים שונים של מצוקות. ואתם רואים שהברכה מתוארת פה בלשון מאוד מאוד כללית, הטוב. הטוב זה, כן, טוב ושלום, בחרסי ערד, כאשר, כלומר, מתקופת המקרא, מיהודה של תקופת המקרא, כאשר אדם מברך את רעהו, אז הוא אומר, ישמע אדוני את אדוני, שמועות שלום וטוב. כן? שלום וטוב, הם, זה צמד, זה הולך ביחד. כן? אז הוא ידבר שלום, והוא ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. כיצד מסתיים המזמור? המזמור, שוב פעם, חוזר אל מה שמתרחש בעולם האלוהות, כבר אמרנו שהדרמה העיקרית מתרחשת פה בעולם האלוהות. המזמור מסתיים בזה שכתוב, צדק לפניו יהלך, וישם לדרך פעמיו. כלומר, האלוהים יוצא לדרכו. האלוהים יוצא לדרכו, מעניין, לאן הוא בדיוק יוצא, ישם לדרך פעמיו, מה, עד עכשיו הוא היה במקום אחד, וכעת הוא יוצא לדרך, אנחנו רוצים לקוות שאולי הוא יוצא לדרך, כדי לשוב חזרה, להשכין את כבודו בארצנו. כבודו, כן, כמו בפסוק 10, הכבוד היה נעדר, וכעת אנחנו מקווים שהוא ישיב את כבודו, אולי לשם הוא נותן את פעמיו. אבל זה מתאר איזושהי דינמיות בעולם האלוהות, במובן הזה שהאלוהים עד כה אולי ישב במקום אחד, וכעת מי שנעשה הפיוס, אז הוא יכול לקום, לשוב ולצאת לדרך. כן, האלוהים, במצב האידיאלי שאנחנו מקווים אליו ומבקשים, האלוהים חוזר לצאת לדרך פעמיו. וכשהוא יוצא לדרך, מי הולך לפניו? צדק לפניו יהלך. צדק לפניו יהלך זה קודם כל תמונה מיתולוגית. במיתולוגיה הכנענית, בצורה כזו או אחרת, ישנו אל שנקרא צדק, הרבה פעמים יש צמד אלים, אחד נקרא צדק והשני נקרא מישור, מופיעים במקורות פיניקיים, והם במין אלים, מין אלים כאלה שמלווים, הולכים לפני הפמליה האלוהית. אבל כאן, זה לא באמת סצנה מיתולוגית, כלומר, אני לא חושב שמתואר פה אל בשם צדק שהולך לפני האלוהים, אלא זה מין משהו קונספטואלי כזה, שאמרנו שהאלוהים מתואר פה באמצעות מידותיו, חסד ואמת וטוב ושלום, אז הנה פה יש צדק. אבל מכל המידות השונות, מי שנבחר ללכת לפני האלוהים הוא צדק. ואני חושב, בעקבות חוקרים שכתבו לפני, נדמה, יש חוקר גרמני, היינריך שמיד, שוויצרי, שכתב בשנות ה-60, ואני חושב, הוא טוען, ואני מסכים, שצדק פה זה מין מפתח לכל הסצנה כולה. המילה צדק היא מין תיאור שכולל בתוכו את הכל. צדק לפניו יהלך, הצדק משקף פה את ההרמוניה. בסופו של דבר מדובר על השבה של הרמוניה לעולם האלוהי, ברגע ששבה ההרמוניה לעולם האלוהי, ההרמוניה תשוב גם אל הארץ. ומי מסמל את כל ההרמוניה הזו? הצדק. הצדק, לשון המקרא, זה מילה הרבה יותר טעונה מאשר מה שאנחנו מייחסים להיום צדק במובן המשפטי, שזה עניין מאוד מאוד צר.
מי שקורא לעומק את התנ״ך רואה שצדק זה מילה הרבה הרבה יותר משמעותית, והיא גם מה שמתואר כאן, צדק לפניו יהלך, כן? כי הצדק משקף את זה שהכל עובד כשורה, האיזון הנכון בין כל המידות השונות, והוא מסמל את ההרמוניה ששווה למקומה. אם כן, כאמור, תהילים פי ה' היה לנו הזדמנות לקרוא כל מיני מילים, מילים סימבוליות מאוד, זו סצנות, סצנה מאוד מאוד סימבולית של הפיוס והדרמה שמתרחש בתוך עולם האלוהות. אז אנחנו אם כן הרווחנו לא רק מבט על נפשו של המתפלל, אלא גם על הרגש שמתרחש בעולם האלוהות. כאן אני מסיים ואני אתייחס קצת לשאלות מתוך הצ'אט. תודה רבה פרופסור בנדו, תודה לכם שאתם איתנו. זו הזדמנות להגיד עוד פעם, תודה רבה ונתראה מחר באותו מקום ובאותה שעה. תודה רבה, טוב, אני פה מסמיק מכל המחמאות. מה עוד כתוב? כן, נשמת חיים, בשוב השם, כעסו של אלוהים מתבטא בהסתר פנים. הפנים הם עניין מאוד טעון. והפנים, כמו שאתם רואים, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, כאשר אני מתבונן בפניו של אדם, הפנים יכולות להכיל בתוכם רגשות שונים. לפעמים הסתר הפנים הוא זה שמתאר את הכעס האלוהי, ולפעמים דווקא נתינת הפנים באדם היא זה שמתארת את הכעס האלוהי. וצריך לדעת לקרוא את כל הביטויים האלה של הפנים, לקרוא אותם לעומקם. כמו שאמר ביאליק, להלכה, איך אומר את זה? להלכה פנים חמורות. לאגדה פנים שוחקות. מכירים את זה? זה בתחילת הלכה והאגדה של ביאליק. ביאליק הכיר את המטאפורות האלה, וגם בתנ״ך הפנים הם מאוד מאוד טעונים, וצריך, באמת אפשר להעמיק בזה הרבה. שבות, כתיב ושבות נקרא. במגילות מימי בית שני, בעיקר מהתקופה הרודיאנית, אפשר לראות שוו ויוד נראות לגמרי אותו דבר. תסתכלו במגילות מקומרן ותראו שאין שום דרך להפריד בין וו ויוד. לפעמים הם נראות אותו דבר, לפעמים היוד קצרה והוו ארוכה, ולפעמים להפך, זה פשוט אותה אות, אין שום דרך להבדיל. ולכן שבות ושבית בעצם זו אותה מילה. לפעמים שבות כתיב ושבית קרא, ולפעמים הפוך, זה אותו דבר. חרון אף אש יוצא מהנחיריים, כן, זה נכון במידה מסוימת, אבל גם בזה יש עוד מה להעמיק. כיסה זה כיפר, בהחלט נכון. האם קשר השם עם עמו הוא קשר הדדי? יש הרבה פנים לקשר הזה בין האל לבין עמו, ולפעמים השיקום נעשה מצד העם, ולפעמים השיקום נעשה מצד האלוהים, ולפעמים זה נעשה מצד שניהם, וכל ביטוי שירי בוחר איזה צד להדגיש. וכאן הוא בוחר להדגיש דווקא את הצד האלוהי במערכת היחסים. מזמורים אחרים יתארו אולי את הצד האנושי, מזמורים אחרים יתארו גם וגם. כאן הוא בוחר לתאר את השיקום מן הצד האלוהי. זה נכון שרות עשתה חסד רב, וגם את החסד במגילת רות, שאנחנו נוהגים תמיד לקרוא כמין מין עשייה טובה כזאת, כן? דברים שהיא לא הייתה חייבת, אני חושב שצריך לדייק בזה ולהבין את זה טוב יותר לאור המשמעות של חסד בלשון המקרא, כמשמעות של מילוי התחייבות, או איך נאמר, קיום של מערכת יחסים יציבה. חסיד הוא מי שמקיים את הברית? כן, לא, חסיד הוא מי שהוא מושא של חסד. כבוד הוא, כמו שחז"ל אומרים, השכינה, כן? ככה הוא כבוד האלוהים, כבוד אדוני ביחזקאל וגם בספר ויקרא, זה הנוכחות האלוהית, זה פירוש המילה כבוד ברובד הזה של לשון המקרא, והמזמור שלנו, אני חושב, משתמש בכבוד במשמעות הזאת. כן, המשורר משתמש במילה אחרת, יש לכם הרבה שאלות, מה קורה היום? אני אענה על עוד קצת ותכף נסיים. המשורר משתמש במילה חסד בשתי משמעויות שונות. קודם כל, בהחלט יכול להיות, בהחלט יכול להיות, משנה ההוראה,
זה עניין מאוד נפוץ, ודווקא זה חלק מן התחכום של הכתיבה המקראית, שאפשר להשתמש באותה מילה במשנה הוראה. תכתבו בגוגל משנה הוראה, כתב על זה מאמר יפה, לא פחות ולא יותר, מאשר אדם בשם דוד ילין, ראש ועד הלשון העברית בשנת תרפפו, תיאר, כתב מאמר יפה על משנה ההוראה בלשון המקרא. טוב, אני אענה עוד כמה שאלות ונסגור עניין. תכונות הצמדיות הללו הן לעתים בקונפליקט, צדק אל בסיס האמת, שלום, כן, כן. אפשר להעמיק עוד בתכונות הללו, אין ספק שאפשר להעמיק בזה עוד. זה היה רק מלמעלה. כן, את אומרת נעמי גרס שזה תיאור של בעל ואישה, במידה מסוימת אפשר לומר גם ככה, כן. כלומר, אותה דינמיקה רגשית שמתחוללת בין, ביחסים בין בני אדם, מתוארת גם פה, רק שכאן אני חושב זה בכל זאת יותר נשגב קצת, המערכת היחסים המתוארת כאן בתהילים פי-היי. טוב, חסד באמת, כן, הבאתם פה מדרש יפה שמתאר את האמת והצדק, המדרש שם לב לפוטנציאל הדרמטי שבסצנה הזאת, ומפתח אותו כדרכו של מדרש. כותב לי מישהו שהפרק נשמע מאוד קבלי, סוף הפרק. אני מאוד מסכים. ודאי שזה לא קבלי, אבל בתהילים יש השורשים לרעיון הזה, שהמידות, יש מידות שונות באלוהות, ויש איזושהי דינמיקה בין המידות השונות של האלוהות. חסד, באמת, צדק, שלום, נועם, טוב, הם כולם מתרחשים ביניהם, ואני יכול להבין שזה נותן פוטנציאל לתיאורים מעין מה שיש בספרות הקבלה. זה לא, אז האם זה קשור לעשר הספירות? אז תשובתי, לא. זה ודאי לא קשור לעשר הספירות, כי כאשר נכתב המזמור הזה, לא היה שום מחשבה על עשר הספירות. אבל מי שפיתח מאוחר יותר את הרעיון הזה שיש עשר ספירות בתוך האלוהות והם מקיימים דינמיקה ביניהם, בהחלט היה עשוי להשתמש בפסוקים כגון אלה מתהילים. טוב, לפרט את הצדק. מי שרוצה לקרוא על הצדק במקרא, יקרא באנציקלופדיה המקראית, אנציקלופדיה המקראית, את הערך צדק שכתב יעקב ליכט, והוא מאוד יפה. טוב, חברים, תודה רבה, היה מזמור יפה, שמח שנהנתם, ואנחנו בהחלט נתראה גם מחר. המפגש האחרון.